מנוחה ושמחה עוד ליהודים, יום שבסוין יום מחמדים, שוים רב וזויחב הם עמידים, כי לשישה קבועים ויונדים, שמי שמיים ארץ וימים, כל צבע מרום, גבוהים ורמים, תנים וידם, וחיית ימים, כי ביד אוי נוצר עולמים, צור עולמים. הוא אשר דיבר לעם סגולה סוי, שמור לקד שוי מבוי ועצי סוי, שבוס קוי תש ים חמדה סוי, כי בוי שבסר מכל מלאכתו, במצווה שבוס אל יחל יצח, קום כלל אליו יחיש לים צח, וישמת כל חי וגם גם נביא צוחךו בשמחה כי כבר רצח, במשנה לחם וקידוש הבא, ברוב מתמים ורוח נדיבה, יזכו לרב טוב כל המסגים בה, בפייס כל חי עולם הבא, יזכו לרב טוב כל המסגים בה, בפייס כל המשיח Oh, oh.